שמחתי לשמוע שערוץ 20 עשה יוזמה מבורכת שקוראים קריאת שמע פעמיים ביום ביחד עם כל ישראל בכל המקומות שנמצאים. מודיעים את השעה לפי המדינות באופן שעם ישראל לאלפיו ולרבבותיו קוראים יחד באותה שעה. זה דבר גדול וחשוב מאוד, ואשרי מי שסומך את זה ואשרי מי שמקיים את זה. וגם המשתתפים בזה שמקבלים עליהם עול מלכות שמיים בשעה אחת ביחד, כל כך במפורט יוסף רבבות של ישראל במקומות שונים ומגוונים, זה ודאי עושה רושם גדול למעלה ומעורר זכויות וסניגוריה גדולה לעם ישראל. יהיה רצון שכמו שאנחנו מייחדים את השם יתברך ערב ובוקר תמיד, גם הקדוש ברוך הוא הרי הוא מייחד אותנו, כך יוציא אותנו לאור בחן ובחסד ובחמלה, וירפא את העם ישראל מכל המחלות ומכל המגפות, ונשמע ונתבשר